המקרה הבא מבוסס על סיפור אמיתי. שלום. שב. הבנתי שיש בעיה עם הכסף שקיבלנו מחברת הביטוח. כן, אנחנו דורשים את הכסף בחזרה. 80,000 שקל. מה 80,000 שקל? 80,000 שקל? אנחנו מבינים את המצב הרגיש. אמא שלך נפטרה בחול. אבל יש בעיה עם הצהרת הבריאות. איזה בעיה? עשינו ביטוח. עברנו על השעון הרפואי. עניתם שאמא שלכם בריאה. יותר בריאה ממני. היא הייתה קמה כל בוקר ב-6 בבוקר, אוספת את הנכדים. היא הייתה נשיאת מועדון הקשישים, מדריכת זומבה. יש רישום של טיפול תרופתי קבוע. זו חריגה מההצהרה. כמה כדורים? זה טבעי. טבעי. 80,000 שקל. זה לא הגיוני. מה קורה? בוא, אז מה אתה עושה פה? מה אמרתי לך על הצהרת בריאות? כן, ואין מה לעשות עכשיו. בוא, אני רוצה לראות לך משהו. תראה מה הבאתי לך. וואו. אמא, אני ממלא שאלון רפואי. תכתוב, בריאה כמו שור. אין לי שום דבר. היה אשפוז בחצי שנה האחרונה? אשפוז פעם זה לא מצב בריאותי. זה תחזוקה. היה אשפוז. הכל תקין. שואלים פה על טיפולים קבועים. בייביסיטר לילדים, פעמיים בשבוע, זה נחשב? האם יש טיפול תרופתי קבוע? 3 כדורים בבוקר ו2 בלילה זה קבוע, לא? כמו ויטמינים, זה טבעי. אוקיי, קיים טיפול תרופתי קבוע. ברוך השם, רק בריאות. אין לי מצב רפואי, יש לי מצב רוח. סגור, יש ביטוח, אנחנו מוכנים לטיסה. שלום. שב, בבקשה. הכל בסדר? רציתי להגיד לך שאני משתתף בצערכם. חי חיים מלאים. היא רקדה עד הרגע האחרון. מגיע לכם החזר מלא. לא לוקחים סיכון עם מכונת זמן. מה? לא, כלום. בדיחה משפחתית. מרשים. הצהרת בריאות מדויקת. ברור. התייעצתי עם בועז משוק הביטוח. שווה גם לכם לעקוב אחריו.